לא, עכשיו זה בווידאו. עכשיו זה וידאו, לכו. שלום לכם. שלום וברכה. מעבר, גם בשורש. רשימת המתנה של 5 שנים. וואו. כי הצורך במדינת ישראל הוא ל10 כפרים כאלה. אבל צריך פסיכים כאלה שיקחו את זה על עצמם. לגמרי. יקחו את זה למפעל. היא דקה בחמש, שבע. רגע, אז מי מרכז את הנושא כאן? אז מה עם משורות המימון? חוץ מההתחלה של לבנות את הכל. לא, הבסיס זה משרד הרווחה וביטוח לאומי, זה סל השיקום, וזה נותן את הבסיס הקיומי ל... אבל יש מישהו שמרכז את הנושא?